שלום לכולם, כאן דורון בן ישי, מנהל תחום המט"ח במכללת פסגות. במהלך השבוע אנו נפגשים בחדר מסחר לייב, אז בואו נסכם את השבוע שחלף. הפעם אני אדבר על צמד אחד האוסטרלי מול הניו זילנדי, שבו ביצענו עסקת לונג רן שיצא לדרך השבוע, כשהתכנון של העסקה התחיל כבר מתחילת השנה. זיהינו פה משולש מתכנס בגרף היומי והמשולש נבדק. קיבלתם הנחיה להציב הוראות עתידיות בשבירת מבנה המחירים ואת הסטופ-לוס להציב בשפל, בנקודה שהוא בדק את קו המגמה. את היעדים הצבנו לפי רמות התנגדות שאנחנו מזהים בדרך, יעד ראשון ואזור הזה יעד שני. העסקה יצאה לפועל, הגענו ליעד ראשון, ובעוצמה עקב הודעת הריבית בניו זילנד הגענו גם ליעד השני. נכון לעכשיו אנחנו עם חלק שלישי בתוך העסקה, שהסטופ-לוס בנקודת הכניסה. לא לשכוח, זה עסקת לונג רן, שהפוטנציאל שלה הוא עסקה למספר שבועות ויותר. שבוע הבא אנחנו נתמקד בסילבר. הסילבר בגרף השבועי הגיע לקו מגמה מאוד מאוד חזק, שכבר יש בו כארבע נגיעות, ופוטנציאל להיפוך מגמה. לכן בשבוע הקרוב אנחנו נתמקד ונחפש נקודת כניסה להצטרפות לעסקה. אז אלו דברים שאנחנו עושים בחדר מסחר, מצפה לראותכם גם בשבוע הקרוב, בין שני לחמישי, 10 דקות בשעות הבוקר, שבהם אנחנו מתכננים עסקאות ביחד. אז שיהיה לכם שבוע מסחר מוצלח, להתראות.